פאק! פאק! פאק, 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 אני לא מאמינה שזה קורה לי, אני לא מאמינה שזה קורה לי, אני לא מאמינה שזה קורה לי. הכל בסדר. פתח, עכשיו קמנו. יאללה, ביי. וואי, וואי. הם שחררו אותי משם, מכיוון הברים השניים, ולפה רצתי. ופה כל זה עוד היה מחבלים, כאילו שאני שוכבת כאן, כל זה מחבלים עם נשק. בזמן הזה שאני שוכבת מתחת לבמה, אני רואה שהם עושים וידאוי הריגה בכולם. אז הגופה שהייתה לידי, ירו לו בראש, לקחתי מהדם ומרחתי על הפנים. ופשוט שכבתי כמו שהם שכבו, כדי להיראות מתה. וחיכיתי לצבא בערך שעתיים מתחת לבמה, עד איזה 1 ומשהו. הכל התחיל ב6:30 בבוקר. ששמעתי את הצבא, כן, שמעתי אותה מפה. ולקח לי כמה דקות רק להבין שאני באמת שומעת את הצבא. ופה צרחתי הצילו, פה הם שחררו, כאילו.